אז שאלה שהרבה יזמים והרבה מנהלי פרויקטים שואלים אותי, מתי הזמן הכי טוב לשלב את היועצים בפרויקט, את היועץ קרינה ואת היועץ הידרולוגיה, באיזה שלב לשלב אותם? אז תראו, נתחיל מזה שתמיד הכי טוב לשלב את היועצים כבר בשלב של ההתחלה, שלב פתיחת התיק, הכי טוב לשלב אז את היועצים. אני אסביר למה. יועץ קרינה שהוא מקבל את התוכניות של האדריכל, והוא רואה את המיקום של הפיר חשמל. פיר חשמל מבחינת היועץ קרינה זה בעיה, כי הפיר חשמל מייצר קרינה ויכול להיות שנצטרך למגן את הפיר חשמל הזה. ואם היועץ קרינה מסתכל ורואה שיש אפשרות להזיז את הפיר חשמל למקום יותר טוב, זאת אומרת כבר בשלב המקדמי, כבר בשלב שהאדריכל מכין את התוכניות הראשוניות, הוא יכול להגיד, תשמע, תזיז את הפיר, כי יש סיכוי שאם נשאיר אותו, את הפיר במקום הזה, יכול להיות שנצטרך לעשות לו מיגון. מיגון של קרינה זה עשרות אלפי שקלים, יכול להגיע גם למאות אלפי שקלים, תלוי באורך של הפיר. זה מבחינת יועץ קרינה. כנ"ל לגבי יועץ הידרולוגיה. גם הוא יכול להציע פתרונות, שאם ניישם אותם כבר בשלב ההתחלתי, נוכל לחסוך הרבה כסף. עכשיו, אם הפרויקט שלכם גם ככה הולך להתקדם, לשלבי ביצוע, כי יש הרבה יזמים שהם בעצם מקבלים את ההיתר ומגלגלים את הפרויקט הלאה, הם לא הולכים לבצע אותו, הם רק רוצים לקבל היתר ומוכרים את העסקה הלאה, מה שנקרא. אבל אם גם ככה הפרויקט הולך לשלבי ביצוע, דרככם, דרך היזם, דרך אותו מנהל פרויקט, שכבר בשלב ההתחלתי זה אותו מנהל פרויקט ואותו יזם, זה הולך לשלבי ביצוע, למה לא לשלב את היועצים כבר בהתחלה? מדובר באמת בזוטות ובפרוטות ביחס לעלויות של הפרויקט הזה. מדובר בכמה אלפי שקלים. בהנחה שבאמת יזם או מנהל פרויקט רוצים לדחות את הכניסה של היועצים, אפשר לדחות אותם. אבל צריך באמת לקחת בחשבון שהדבר הזה, בסופו של דבר יכול להיות שהתכנון כבר לא יהיה רלוונטי. זאת אומרת, הזזת הפיר, אחרי שתכננו את הכל ועברנו ועדה והכל, הזזת הפיר תהיה משהו שיהיה קשה ליישם אותו. בסדר? אז זה הדברים שצריך לקחת בחשבון. לכן תמיד טוב להכניס את היועצים כבר בשלב המקדמי. יכול לתת דוגמה מעצמי, אני עשיתי היתר לממד בבניין איפה שאני גר, עשיתי היתר לממד. זה לא היה ממד לבנייה, עוד פעם, זה רק בשביל להוציא היתר, ולא שילבתי את היועצים בשלב המקדמי. בסוף התברר שהממד הזה, בגלל שלא שילבתי יועץ מיגון וכל הדברים האלה, התברר שהממד הזה עובר על קו של ביוב ראשי, ואז היו צריכים לעשות הסטה לקו ביוב, וכל הקירות של הממד היו צריכים להיות 40 סנטימטר. 40 סנטימטר קיר ממד, זה כמעט ולא נתקלים בדבר כזה. זה היה בגלל ששום קיר של הממד לא היה משותף במלואו עם הקיר של הבניין. זאת אומרת, כל 4 קירות של הממד הם היו בעצם בפני עצמם, למרות שהיה איזשהו חיבור, אבל חיבור מאוד נקודתי, לא של קיר שלם, לא של שטח של פאה שלמה של הקיר הזה. ולא ידעתי את כל הדברים האלה. אם הייתי מתייעץ עם יועץ מיגון, יכול להיות, לא בטוח, אבל יכול להיות שהייתי ממקם את הממד במקום אחר, וככה הייתי יכול לחסוך כסף במידה, עוד פעם, והייתי בונה את הממד, בסוף לא בנינו אותו, אבל במידה והיינו בונים את הממד, היינו יכולים לחסוך הרבה מאוד כסף. לכן אני אומר, זה יועצים שהעלות שלהם זניחה, ממש, מדובר פה בפרוטות לעומת העלויות של הפרויקט. כדאי, שווה לשלב אותם כבר בשלב המקדמי. אם אפשר לשלב אותם בשלב המאוחר, אפשרי לשלב, אז צריך לקחת בחשבון ששילוב בשלב המקדמי יכול לחסוך כסף והרבה.